אומרים שהוא משהו גדול בחול, תחום בכסף. אתמול כשירדתי לקנות את הכדורים הזה, הרכב שלו חסם אותי. הלו. We are the neighbors. שלום, נעים מאוד. איציק. נעים מאוד, גם לי, טובה. היי, היי. אתם רוצים לשתות משהו? כן. תרגיל. כמה זמן אתם ביחד? 46 שנה כבר. וואו. ואתם מונוגמים? מה זה? מאיר לא אוהב לדבר. מה אתה יכול לעשות עם בן אדם שלא מדבר? איך אתה יכול לדעת מה הוא מרגיש? אתה לא רוצה לשיר? זה כל היופי בקריוקי. לא צריך באמת לדעת לשיר, זה לשיר בשביל להוציא. אפשר להזמין אותו אלינו בשישי. זה ערב מיוחד כזה. ממש, דיברת איתו כאילו. כן. זהו? הוא כאילו גיי? גיי? איזה גיי? מה גיי? מה את רוצה ממני? אתה תראה לטובה, מי באמת חי פה בסרט. היא לא תבין את זה. מעולה. אני מסתכל עליו כמו איזה לקיקן. איפה הכבוד העצמי שלך? יש הרבה דברים שרציתי לעשות ולא יכולתי. אין לא יכולתי, יש ויתרתי. הלו! 40 שנה את חיה עם הבן אדם. את לא יודעת מי הוא בכלל. את אפילו לא רוצה לדעת מי אני. את אף פעם לא רוצים. תביא לי שיקה. יפה. איזה כיף.